באמצע האוקיינוס, חברים. חברים, תראו באיזה סיטואציה אני נמצאת. אני קשורה, רגל שלי קשורה לקייק, ואנחנו שטים באמצע האוקיינוס. אני בתוך אוהל. אם אני לא רואה כלום ואנחנו טובים. טוב, זה הרעיון הכי מטומטם שלי בחיים. אל תעשו את זה. וואו, כל פה מים, צור. אמרתי לך, אני טובה, אתן לא סתם אמרתי. אוהל שלי טובה. כן. צ'ופ, צ'ופ, איפה את? היי חברים, מה קורה? אני אור, ותודה שחזרתם לעוד אחד מהסרטונים שלי. אי אפשר להתעלם מהעובדה שממש כאן מאחורינו יש אוהל. אתם בטח שואלים את עצמכם, אור, את במלון יוקרתי, במקסיקו, במקום הכי יפה בעולם. למה לזזל יש לך אוהל על המיטה? את אותה השאלה, אני שאלתי את עצמי אתמול בלילה, שנייה לפני שהתחלנו לצלם את הסרטון הזה, הרערתי בה לכמה שניות ואז אמרתי, לפעמים גם אם את משלמת מלא כסף למלון יוקרה, אז צריך לישון באוהל. אז חברים, היום האתגר הכי מטורף והכי הזוי יום, אנחנו ננסה, ואני מדגישה את הננסה כי אין לי מושג איך לעשות קמפינג באוהל הזה, אבל תקשיבו, לא בסתם קמפינג באוהל, אלא לגרום לו לצוף על האוקיינוס, בים, כי מולנו יש את הים הכי יפה בעולם, האוקיינוס הקריב, עם הקרישים, התנינים. בואי נעשה אוהל על החול, ליד הים. לא, איך נעשה את זה? לא יודע. אם אתם עדיין לא רושמים לערוץ, ירשמו עכשיו. תבדקו שהפעלתם את הפעמון ושנתתם ביג לייק לסרטון. בואו נעשה את זה, בואו נעשה את זה. יאללה. קח את האוהל. מה? לא, אל תיקח את האוהל. מה התוכנית? בואי ניסע לדאונטאון. יש לנו שני מזרנים. טוב, בהצלחה לנו לעמוד באתגר. תכתבו אם אתם חושבים שנצליח. טוב, חברים, אנחנו עכשיו נלך לחפש דרך להציף את האוהל. אנחנו מצאנו לוקיישנים מגניבים על הים שבהם נעשה את זה, ואיכשהו הצלחנו לחשוב על פתרון. יואו, אני מתרגשת, אימאלה, תראו. יואו. אימאלה, זה מטורף. טוב חברים, אז כמו שאתם מבינים, אחרי שמצאנו את המקום שאנחנו רוצים להקים בו את האוהל שלנו, על האוקיינוס, עם עלי מקום פסיכי, למרות שראיתי שם כמה סרטנים כאלה שקופצים, ולמרות שאני רואה שיש עננים של סופה... נעלה בתור התחלה לבריכות שלמעלה, נעשה ניסוי, אם זה עובד לנו, מעולה. אז אפשר לצאת לדרך האמיתית, אל האוקיינוס. אם זה לא עובד, נצטרך להמשיך להשתדרג. חברים, אנחנו הצלחנו לבנות אוהל צף באמצע הבריכה. עכשיו היינו ברילודים ואני אקח את זה לעמוקים ונעשה את הניסוי כי נתכנס לבתוך האוהל. ואם זה באמת יעבוד, אז אין לי מושג איך נוריד את זה לאוקיינוס, אבל נעשה את זה. חברים, האוהל צף, בואי נבדוק בעמוקים, קדימה. האוהל הצף הראשון, חברים. את צריכה להיכנס לתוך האוהל. מוכנה? אני מוכנה. אומיגד, אני מפחדת, אני אצבע בתוך האוהל, אני אמות כאילו. Unbelievable. האוהל צף. עזוב, אני צף במים. טירוף. הצלחנו. תראו מה קורה פה. אני עושה לה סיבוב במים. תקשיבי לי פה לסף אם הוא נותן לנו. תדחוף. ביי. טוב חברים, אימאלה. אבל עוד מעט תהיה שערה. אימאלה, אני מפחדת להתהפך, או ביי ווי. תקשיב, אני מרגישה שזה עומד לעוף. קח את הטלפון, אני מפחדת עליו. ביי, צ'ופ. ביי. אני רוצה לרדת, רגע, בעצם אני רוצה לצאת. לצאת? כן. לא, לאן אתה לא קורא? לא נוגע. טוב, אני אקפוץ, מה? כן. עכשיו תראו מה יש מולנו. המקום הכי יפה בעולם. אסף שלו יש... רגע, אני חייבת לתת את מה שקורה פה. תלך אחורה, תלך אחורה. אתה הורס את זה. לא, אסף את בי את האוהל הצף. האוהל כבר לא צף, האוהל טובע. מה אתה עושה? אני לא יודע, יש פה מלא מים. צילו! איך אני אמורה עוד לעלות איתך? זה לא שורד. תצא, תצא אליי, צא אליי, אתה נופל. אסף, אתה שובר את האוהל הצף. אתה שובר אותו. תצא.
חצוף. בגללך. צ'ופ. צריך לעשות פה עוד כמה הגנות. מה אתה אומר? טוב, יש לי רעיון. יש לנו גלגל, יש לנו בריכה, ננסה לשדרג את הדבר הזה. ועכשיו חברים, במשך 5 שניות לתת לייק ענק לסרטון הזה, ותבדקו שאתם רשומים לערוץ, הפעלתם פעמון. קח את המגבת וקח את הטלפון, בא לי לעשות ניסוי. צלם אותי? מה יקרה אם אני אכנס ככה? זה יחזיק אותך? לא יודע. או שאני טובעת עכשיו? לדעתי את תטבעי. תחתרי אליי צ'ופ. לא טוב. מה אתה מבין את זה? עכשיו אולי נשים תועל על זה, ואני אהיה בתוך אוהל. תועל על זה? אם אני עכשיו הייתי זמן ברומת התה, והצדים, היה לי אוהל, זם. נכון, אחרי סתם זה גאוני. אבל אתה לא תוכל, אתה תצטרך רק לצלם. בסדר. בריכה בתוך בריכה. צ'ופיק, את נהנית? רוצה לנעת לך בניסויים, אתה יכול לשבת על זה? כן. רגע. חזק צ'ופיק, תחרי. יד, נו. אני בא. אני יכולה לשם לפחות ונבדוק אם אתה. יאללה, תהיה באמצע. אתה טובעת, הצבעת את הבריכה. תהיה באמצע. אבל אתה הורס לי את הבריכה. אני בבריכה בתוך בריכה. טובע. טוב, הבנו שאתה לא תוכל להיות על הבריכה. טוב, יאללה זה לא יכיל אותי בתחתיך. אז מה נעשה? שאני אהיה באוהל ואתה תהיה בצד? פקח בטיחות, שחות בטיחות. נבדוק את זה. מישהו מההבטחה שלהם מגיע והוא מתבונן בנו, אני ממש מקווה שהוא לא יעשה כלום צ'ופ. כמו שלא יכנסו עלינו. נראה לי רק עכשיו עלו על זה. רוצה שאני אשאל אותו אם אנחנו יכולים לקחת את זה לים, או שאני מגזימה. בחיים להסכים. טוב. עולה. הבריכה הכילה אותי. נכון. מה קורה פה, צ'ופ? נטשת את האוהל. אז מה, אני עושה ניסוי. איפה את בוראי, דעדי? מאחורייך. באמת? אני אלרגית. צ'ופ, אני אלרגית. באמת אני אלרגית. תהיית הרגל, תמשכי. צריך להוציא את זה. תשים את זה על הזווית הרחבה, לדעתי. אבל אתה צריך לבוא לצאת, נו. איך? תעזרי קצת לעצמך. כאילו מה, הפכת את הבריכה עכשיו? כן. איך אני אשאר? האוהל בא לדרוס אותי. הוא דוחק בך לצאת. עכשיו נחלץ את האוהל וננסה לבנות משהו שיותר יתאים לים. טוב, החלטנו להמשיך לנסות לתקן ולשפר, אבל צ'ופ ניתן לקחת את המזרנים הצפים ולהשתזף. חברים, ניסוי מספר 2. עכשיו אנחנו בודקים מה יהיה בים כשאין לנו את הדבר המגניב הזה. אז לקחנו את שני המזרנים, שמנו בפנים גם את הבריכה. עכשיו, אנחנו צריכים שיהיה לנו סלפ-טאפ או איזה משהו שידביק את שני המזרנים, כי אני בטוחה שבשנייה שאני אכנס לאוהל הם פשוט יעופו לשני הצדדים. שני מזרונים למטה, האוהל, ובפנים עוד בריכה, כדי שלהציף. כתבו למטה מה דעתכם תהיה תוצאות הניסוי הזה. את צפה? אני צפה. צ'ופ! אף למזרון, אחד מהמזרונים מתחמק למטה, מה שאמרתי שיקרה. אבל את עדיין צפה. עדיין צפה. מטורף, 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 מטורף. בוא נראה מה יקרה עכשיו, שזה גם יעוד. אני עדיין צפה, אסף, אני בתוך האוהל ואני עדיין צפה. ואני לא רטובה. זהו, אני בסך הכל צריכה בריכה, ואת זה? את באוהל צף. ביי! היא שוקעת לנו. צ'ופ! צ'ופ! האוהל שלנו הלך לעולמו. מזל שיש את הטלפון הזה, הוא מציל לי את החיים כל פעם שהמצלמה נגמרת. יופי, חכה. טוב חברים, אז אנחנו שוב פעם, אני החלפתי בגדים כי היה לי קר מדי, ואנחנו יוצאים לאוקיינוס, השמש לקראת שקיעה, אתם רואים מפה, כשהיא שוקעת היא תהיה. אתה קצת. אסף, זה ייסגר עליך. סך הכל אנשים שגרתיים. יאללה, אנחנו חדורים בחרה, יש כאן חוף. בואו
בואו נתחיל להשיט את זה, אנחנו כבר ידענו איך לעשות את זה. עוד מעט יהיה חושך וזה מפחיד. טוב חברים, אז התוכנית היא כזאת. רק אני נכנסת עם האוהל לים, אסף ישמור עליי עם הקייק. יאללה צ'ופ, בואו נתחיל לעשות את זה. אבל איך? ניסיון אחד להכניס לאוקיינוס. לא צ'ופ, אני באמת יכולה להיכנס מתוך האבנים, אתה יודע? כי זה באמת אופציה. זה שי לקשור אותך. צ'ופ, מוכנה? אני אהיה חייב לסגור את עצמי ולא יש שום דבר שישמור אותי. אני אהיה מאחורייך. את רואה את הקייק לידך? נו. אני אדאג שלא יקרה לך כלום, צ'ופ. לא, אבל תגיד לי ככה, רק תעזוב מילים, מילים, מילים. ברגע שאני נכנסת, אם אני משאירה את הפתח פתוח כדי לשמור על עצמי, אז הכל נכנס מים. אני חייבת ובגלל שאין לי חוט, אין לי כלום, אם אתה עוזב בשנייה אחת את האוהל, אני אף ואני לא יודעת לאן. אז נקשור. מבין אמיתי. לא, נקשור חוט. מה? אני אנסה לקשור על זה חוט. זה לא משנה, אתה חייב לשמור עליי בכל משמר, כי אני באמת יכולה שיקרה לי פה משהו. סגור. יש לנו את זה? כן, סגור אותי. שוב, את מוכנה? אומייגאד, אני אפה, אסף. לאן את אפה? מוסיק אותה. אומייגאד, אני אשכרה באוהל סף. הצלחנו, אסף, אני לא מאמינה. יש לי בחילה. יש לי רעיון ענק. מה? חכי רגע. אבל אסף, מה איתי? הוא השאיר אותי לבד. לא, מה זה חכי רגע? תגיד אם אתה מטומטם. אוי ווי, אני בלי שמירה. צ'ופ! מה אתה עושה? שמת למעלה את החוט? כן. אסף, אתה משקיע אותי. זה לא טוב. לא? לא. תשים את החבל אולי פה למטה. תביא לי אותו. קחי אותו. אני אקשור אותו לרגל שלי. תקשיב, עכשיו אני בסכנת תביעה אמיתית. שיט, נכנסים מים. נכנסים מים. בגלל שיש את זה, אני חייב לשמור ככה. אני עולה על סלע, מה זה? איך אני אצלם את זה וגם אשמור על עצמי חיה? אני עולה על משהו, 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 משהו. אוקיי. אופטי וקופוס. חבר'ה, אני חייב דקה לטפל פה את העניין. אימאלה. שנייה, צ'ופ, אני לידך. לא לצאת, לא לצאת, לא לצאת, לא לצאת. מה קורה? תדחוף אותך לאמצע. תראו, זה קשור לרגל שלי ואני אשכרה צפה לי. מבנת שוב. כן. רוצה לקשור אותי לקייק שלך? כן. רגע, קודם תעיף את הרחפן ואז. אסף. כן. תראה, האתגר האמיתי הוא שלא ייכנס לי מים, כי בשנייה שנכנס אפילו הטיפה הכי קטנה אני בבעיה גדולה. אני מתנגשת ברחפן, אסף, אני מתנגשת ברחפן. פאק. קח לי את הקייק, אסף. כן. ותשיט רן. מגניב, לאמצע הים? כן. טיל. טוב, אני שנייה מביא אותו. אוקיי, אני אשאר פה. קייק! טוב, חבר'ה, אסף הלך להביא את הקייק, ועכשיו הוא יחבר אותנו לשם. אם אני שומעת ככה שהמים לא ייכנסו, אני באמצע האוקיינוס. צ'ופקה, אני בדרך! צ'ופקה, אני בדרך! אוקיי! אומייגאד, קח את החבל ותשיט לנו! מוכנה? כן! תהיי מוכנה, צ'ופי! אני מוכנה! זהו, מתחילים! יאללה, קח אותי! אנשים פה מסתכלים בהלם, צ'ופ! מה? אנשים פה מסתכלים בהלם! אתם קולטים איזה טירוף, אתם קולטים בכלל? אסף! אם אני לא רואה כלום ואנחנו טובים. טוב, זה היה הרעיון הכי מטומטם שלי בחיים, אל תעשו את זה. כל פה מים, צ'ופ. אמרתי לך, אני טובה, אתן לא סתם אמרתי. האוהל שלי טובה. אם אני יוצאת עכשיו מהאוהל ועולה איתך לקייק, שנינו טובים. ואתה גם בסחף. אם אתה לפחות הולך ומזעיק עזרה, אז אולי מישהו יוכל לחלץ אותי. להזעיק עזרה? כן. לאן אתם הולכים? אז אמנם נגמר הסרטון, אבל לא נגמרו הסרטונים. הנה לכם שני הסרטונים שאני ממליצה לכם עליהם. הסרטון האחרון שלה, והעיגול הרשמה לערוץ שלי. פשוט קליקו עליו ותירשמו.